את המצגת? כן, עובד. אני מגדילים אותה, זה טוב או לא טוב? זה מצוין, יורם, זה מצוין. עכשיו טוב מאוד, כן. אוקיי. יופי, יופי. אוקיי, הלכתי אחד אחורה, נחזור. אוקיי. אז אנחנו מדברים על כל מה שקשור לבתי ספר היסודיים. כשאנחנו מדברים על בתי ספר היסודיים ותוכניות שהתאחדות ספורט בתי הספר מפעילה בבתי ספר היסודיים, גם בשיתוף פעולה של מנהל הספורט וגם בשיתוף פעולה של משרד החינוך, והכל כמובן עם מנהלי מחלקות הספורט בכל רשות ורשות, זה שלוש תוכניות היום, באדום ציינתי מה שעובד קצת פחות, אבל אנחנו מתעדדים לקראת השנים הבאות להגביר את הפעילות שם. התוכנית הראשונה היא זוז ומפעילים את הגוף לטובת מי שלא מכיר את התוכנית, זו תוכנית שפועלת כבר 9 שנים בבתי ספר יסודיים, מיועדת לכיתות ה' וו', תוכנית שבה מקבלים כל שכבת הגיל של כיתות ה' וכל שכבת הגיל של כיתות ו', מקבלים תוספת של שעת פעילות ששונה במהותה מהחינוך הגופני הרגיל, ומתמקדת בעיקר בענפי הספורט אותם הרשות רוצה לקדם. כל בית ספר, כל כיתה במהלך השנה חובה בין 2 ל-3 ענפי ספורט שונים, מתוך מטרה לשווק ולקדם את ענפי הספורט האלה לטובת הרשות, ועוד לפני כן, בתור מטרה ראשונה, שילדים יעשו יותר פעילות גופנית, כיוון שאנחנו יודעים שהפעילות הגופנית בקרב ילדים היא מעטה ביותר, רוצים להוסיף להם. פרויקט נוסף שנכנס השנה הוא פרויקט בשיתוף פעולה עם אתנה, שנקרא שווה בספורט. זה שוב תוכנית שמתגברת פעילות גופנית לילדות בהיווה, בדגש על 3 נספורטים, מדברים על כדוריד ואתלטיקה. תוכנית נוספת שהתחילה גם השנה והיא מתחילה להקות שורשים, אבל היא מתקיימת החל מגיל 10 ועד 18, כשהשיחה היום תתמקד בעיקר עבור אלה מהצופים או מהמשתתפים שמשתייכים לתוכנית הזאת ומפעילים קבוצות בכיתות בית הספר היסודי. הפרויקט הרביעי שמסומן פה באדום, ישנן רשויות שיש להם מועדון עם בית ספרי יסודי. לא הרבה, אבל ישנן רשויות. הרשויות האלה שמפעילות מועדון בית ספרי יסודי לא תמיד מקיימות מערכת אימונים שיטתית ולא תחת התניות ופעילויות שמוכתבות, אלא הן מקיימות פעילויות מעת לעת על ידי מפגשים ברמת הפעילות של המחוז, או של הרשות, בעיקר של הרשות. אחד הדברים שאני עוד אדבר עליהם הרבה בהמשך, זה שיש, מצאנו לנכון לנסות ולהעמיק את הפעילות של התאחדות ספורט בתי הספר, ולהוריד אותה גם לגילאי כיתות ה' ו', בחלק מן הענפים, ואולי נצליח לדבר על זה בהמשך. מובן שמה שתכננו לפני חודשיים שונה ממה שקיים היום, כיוון שלא בטוח שמה שרצינו ליישם לפני חודשיים, יהיו את המשאבים ואת היכולות לבצע בשנה הבאה. אבל כל זה היה המסגרת, המעטפת הארגונית, איך נראים הדברים, ואני אנסה לרדת קצת יותר לעומקם של הדברים ולדבר על מה עומד מאחורי התפיסה הזו. ישנם, באופן כללי, אנחנו יכולים לדבר על משהו כמו לפחות 10 גורמים, גורמי מפתח שהם היסודות לטיפוח ספורטאי מגיל ההתחלה שלו ועד שהוא מגיע להישגיות. לפחות לגבי הנקודות הראשונות, אני אתייחס יותר היום. לגבי היתר פחות, הן גם פחות חשובות בבית הספר היסודי, למרות שאם נסתכל על נקודה עשירית, שזה רצף המשכיות, הרי העבודה בבית ספר הזה יסודי היא התחלת הרצף. לכן היא חלק מהתוכנית כולה, אבל אם אני מתמקד ב5 הנקודות הראשונות, אנחנו מדברים על זה שכדי להגיע לרמה הישגית גבוהה, צריך להתאמן פחות או יותר, וזה משתנה מענף לענף, או מיכולת כזו או אחרת של הספורטאי, בין 9 ל-12 שנים. נהוג היה לומר, ויש חוקרים שפרסמו, וגם בספר מצוינים זה כתוב, שצריך כ-10,000 שעות אימון כדי להגיע להתמחות בסופו של דבר בתחום מסוים. כולל, זה יכול להיות בנגינה, זה יכול להיות בספורט. עם השנים כבר שינו את הגישה הזו, יש כאלה שאומרים 10,000, 9,000, 8,000, אבל עדיין יש לזה
היבטים שונים. בכל אופן, אם אנחנו מדברים על בין 9 ל-12 שעות אימון, מדובר על קרוב ל-10,000 שעות אימון, זה אומר כל יום כשעתיים-שלוש של אימון. נכון שאנחנו לא מגיעים לזה, אבל אם אנחנו קצת יותר מבוגרים, ואפילו הצעירים בינינו, מסתכלים קצת אחורה מה אנחנו עשינו בזמן הפנוי שלנו, אז כשאנחנו עשינו, מה שעשינו בזמן הפנוי זה הרבה פעילות, ובינינו הרבה יותר מ-10,000 שעות פעילות, בסך הכל. כך שזה לא תלוש ה-10,000 שעות האלה. לא מדבר על ענפים יוצא דופן, ששם 10,000 זה מעט, כמו התעמלות אומנותית. התכנון חייב להיות רב שנתי, ונגיע לזה אחר כך. אנחנו צריכים להבדיל בין ילדים בגיל ביולוגי וכרונולוגי שונה, גם על זה נדבר בהמשך. אנחנו בהחלט נייחד חלק ניכר מהדיבור או מהצרכים של ילדים, בייחוד בכיתות ה' ו' לנושא של רכישת יסודות, ואצלי זה מוסתר, אני לא יודע למה, אבל אוקיי, אני יודע למה. ואנחנו נדבר על התמחות, או בעצם על התמחות, או מתי מתחילים להתמחות, כדי להגיע בסופו של דבר להישגים. ומכאן אני אתקדם הלאה, יש לנו פה סוג של אנלוגיה, משל, שבו אנחנו מתייחסים לשני טיפוסי עצים, אפשר להתייחס לזה כאל ברוש וזית, אבל אני אתייחס לזה בהמשך, כעץ צר וגבוה ועץ רחב, נמוך יותר ורחב, לאו דווקא נמוך, אבל רחב עם גזע ו... בכל מקרה, שני העצים האלה, אם אנחנו מתייחסים אליהם כברוש וזית, הם עצים מאוד יציבים, וזה בזכות השורשים העמוקים שיש להם, והחזקים שיש להם, וזה גם ילך איתנו הלאה, כשנדבר על הקניית יסודות, והקניית בסיס לפעילות גופנית, אצל ילדים בהמשך. בכל אופן, אם אני מתייחס לעץ גבוה וצר, ולעומת עץ נמוך ועם גזע רחב, סביר להניח שברוח או בסערה הראשונה, עץ צר וגבוה שצומח מהר, עשוי, עלול במקרה שלנו ליפול, לעומת עץ עם בסיס רחב ועץ עם שורשים עמוקים, שכנראה שום שערה לא תפיל אותו, והוא ישרוד להרבה זמן. והמשל הזה ילווה אותנו לאורך כל המצגת, כשאני אגיע גם לשלבים הבאים של האפיונים של אימון ילדים בבית הספר היסודי. כדי להתקדם גם בשיחה ברמה המקצועית, אני אתייחס לעוד מספר מושגים, מושגי יסוד חשובים, ואני אלך בסדר קצת שונה בין החיצים שכתובים פה בין שלבים קריטיים רגישים וחלון הזדמנויות. ידוע שיש במהלך ההתפתחות של ילדים, של כולנו האמת, אבל כשאני מדבר אצל ילדים על אחת כמה וכמה, שלבים בהתפתחות שלהם שהם שלבים רגישים שבהם היכולת של הילד לקלוט דברים מסוימים עולה לאין שיעור על גילים אחרים. תכף נגיע אל זה. יש גיל שקולטים הרבה יותר טוב קואורדינציה וזריזות ומהירות לעומת כוח או לעומת סבולת כוח או לעומת מיומנויות. השלבים האלה הם חלון הזדמנויות, וכאן אני עובר למונח ראשון, חלון הזדמנויות להעשיר את הילד בתחומים שמאוד מאוד מאוד חשובים להתפתחות העתידית שלו. זה לא אומר שהוא לא יגיע להישגים, אבל סביר להניח שאם בזמן הנכון נקנה לילד את הדברים הנכונים, ההתפתחות שלו תהיה מיטבית, והוא יוכל לממש יותר מהפוטנציאל שלו. השלבים האלה הופכים להיות קריטיים אם אנחנו מפספסים אותם, זאת אומרת, ככל שאנחנו מפספס את השלב הזה, זה יהיה קריטי בהתפתחות שלו בעתיד. כשאני אדבר על מיומנות, אני אתן גם דוגמה אפילו ממייקל ג'ורדון הגדול. זה אחד הדברים שאני אדבר עליהם עכשיו, הם מונחים מאוד מאוד חשובים להתפתחות. עוד שני מונחים שאני אפתח אותם בהמשך, זה נושא של התחלה מסודרת של אימונים בענף, לא כל הענפים דומים זה לזה, ודבר נוסף זה ההבחנה בין גיל ביולוגי לכרונולוגי, שלשם מצטרפים עוד כמה היבטים שגם עליהם אני אתעכב אחר כך. כשאנחנו מדברים על שלבים רגישים בהתפתחות במקרת היכולת הגופנית, כמו שאמרתי מקודם, חלון הזדמנויות, חלון הזדמנויות, הגוף רגיש לקליטת מיומנויות יותר טוב מכל גיל אחר, אז אפשר לראות שבבורדו, בצבע הכי יותר, מודגשים הענפים שאפשר להתחיל איתם בגיל הכי צעיר, התחומים שכדאי ואפשר להתחיל איתם בגיל מאוד מאוד צעיר. אנחנו מדברים על שיווי משקל, על מהירות, זריזות, אלה הם התחומים שאפשר להתחיל לעבוד עליהם
כבר בגיל מאוד צעיר, כשאני מדבר על גיל צעיר, אני מדבר על כיתות א', ב', ג', ד', מה שכתבתי פה גם באנגלית באלכסון, זה נקרא ABCs, ABCs זה Agility, Balance, Coordination and Speed, זריזות, מהירות, שיווי משקל וקואורדינציה, שזה הבסיס להכל. נוסף על ארבעת המרכיבים האלה, חשוב להגיד שמדובר בשנים האחרונות על פיתוח כוח גם בגיל הצעיר. יש בהחלט מקום לפתח כוח בגיל הצעיר, כמובן מול התנגדות הגוף, מול מכשירים חיצוניים קלים, ולא מול משקל כבד. ככל שאנחנו עולים בגיל, מתווספים תחומים נוספים של יכולת גופנית שחשוב לפתח, והם ככל שאתם רואים שהדברים האחרונים שאנחנו מדברים עליהם זה כוח וסכולת אנאירובית, אוקיי? שהם מול, כשמדובר על כוח מול התנגדויות גדולות, או סבולת אנאירובי, שזה מאמצים קצרים שחוזרים על עצמם עוד ועוד ועוד ועוד, מה שמאפיין מאוד בסופו של דבר, משחקי כדור, יותר כדורגל וכדור סל מהאחרים, אבל בהחלט מאפיין. זה באשר לגילאים הרגישים לקליטת מיומנויות, יכולות גופניות. יש דרך אחרת להציג את זה, וזה בהתייחס לקצב הגדילה. למה? עוד נגיע להיבטים בהבדל בין גיל ביולוגי לכרונולוגי, לא כל הילדים מתפתחים באותו קצב ובאותו זמן. שילדים שנראים, ואחר כך נדבר על זה, הם נולדו באותו תאריך, אבל נראים אחרת לגמרי, אחד נראה מאוד מפותח או מפותחת, והשני או השנייה ממש לא. לנקודה שבה הילד או הילדה מתפתחים במהירות המרבית ביותר, קוראים peak high velocity. פה כתוב PHV, והוא מסומן לנו כאן עבור בנות וכאן עבור בנים, וזו הזדמנות להגיד שמההתחלה ועד לסוף החיים אנשים תמיד מסכימים את הדברים, זה לא עוזר לנו, הם גם תוחלת החיים שלהם ארוכה יותר, וגם כל הכישורים של יכולת גופנית, כל היכולת טכנית, הכל צריך להיות מוקנה קודם לכן. אחת השגיאות הגדולות ביותר בספורט הישראלי, שבנות מתחילות להתאמן בגיל מאוחר יותר מבנים, בהרבה תחומים, ולא צעיר יותר, או לפחות באותו גיל. אם אנחנו לוקחים לדוגמה כדורגל נשים, אז מתחילים כיתה ז', ח', ו', לפעמים, הן צריכות להתחיל בכיתה ג' ד', כיתה ב', והן בכלל לא מתחילות שם, הן לא נמצאות שם. וזה כשאני מדבר על כך, שנשים צריכות לקבל את כל התחומים האלה, שנה וחצי, אפילו שנתיים לפני שבנים מקבלים אותם. בכל אופן, אנחנו רואים את חלונות ההזדמנות להקניית מיומנויות שונות, כאן למשל, ספיד, מהירות, גם פה, ועוד פעם, אחרי הצמיחה המואצת. אוקיי? זה מופיע פעמיים, הספיד. ספיד אחד וספיד שתיים. אוקיי? למה? כיוון שהגוף, אחרי שהוא עושה את הפיק האיבלוסי, צריך להסתגל מחדש לשינויים שחלו בגוף, ו... לרענן את כל מה שנלמד קודם לכן. בוא נגיד שהתחום הזה הוא לא התחום שעליו אנחנו נדבר או נרחיב היום, אנחנו נגיע כמעט עד לפיק האיבלוסיטי או קצת לפני כן, שהם התחומים שמאפיינים ילדים בית ספר יסודי, למרות שהיום בטח כשמדובר על בנות, הרבה מהן מגיעות כבר לפיק האיבלוסיטי שלהם בכיתה ו' או בכיתה ז' כבר משיגות את הגובה, אולי לא הסופי אבל ממש, או את הקפיצה הגדולה בגובה כבר מקיימות קודם לכם. מה שפחות נכון אצל בנים, רק אצל יוצאי דופן. שוב, נדבר על זה גם בהמשך. עכשיו אני הולך לתחום אחר. אנחנו דיברנו עד עכשיו, או דיברתי עד עכשיו, על התחום של יכולות גופניות. יכולות גופניות, יש לנו חלונות הזדמנות ושלבים קריטיים ורגישים, שבהם כדאי לפתח אותם. אבל יש תחום נוסף, שהוא דווקא התחום שאולי היום הוא הכי מעניין אותנו לצורך השיחה, וזה גילאי, אם אתם רואים פה, יש לנו גילאי 9-13, לקחתי את זה בצורה מאוד מאוד רחבה, הבנות מתחילות את ההתפתחות שלה, את הצורך בחלון הזדמנויות הזה, ואני תכף אפרט אותו, כבר בגיל 9 או אפילו קודם, ובנים יכולים להמשיך אותו גם לגיל 13-14. ל-11 ובנים את גיל 10-12, נמצאים לקראת הצמיחה המואצת שלהם. ולקראת הצמיחה המואצת זה הזמן הטוב ביותר להקנות מיומנויות טכניות מכל ענפי הספורט,
וכבסיס רחב, ומענף הספורט שאותו אנחנו רוצים לקדם בפרט. לא לדלג על המיומנות הכלל ענפיות, אבל בהחלט להתחיל לקדם את המיומנויות הענפיות של אותו ענף שאותו אנחנו רוצים לפתח. ולא סתם כיתות ה'-ו' הן כיתות של נבחר שיהיה עבורן פרויקט גם סוזו וגם שווה בספורט. זה השלב שבו צריך להיכנס לתוך הקניית המיומנויות הספציפיות של הענף, אבל שוב בהערה מאוד מאוד, עם שני קווים אדומים מתחת, מבלי לנזנוח את הפיתוח של מיומנויות טכניות רב-ענפיות. כל מה שאני אומר זה תיאוריה שהיא מאוד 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 יפה, בהנחה שהילד או הילדה קיבלו מכיתה א' עד ד' את כל מה שהם צריכים. וכל מה שהם צריכים, היה לנו פעם פרויקט, אני פותח פה סוגריים, היה לנו פה פרויקט שהתקיים למשך כ-5-6 שנים, שנקרא השכלה ספורטיבית תנועתית רחבה, הוא היה מיועד לכיתות א' עד ד', שבו אנחנו נתנו לילדים, כפי שאתם רואים כתוב, לתת לילדים מגוון רחב של הזדמנויות לנוע. וזו הייתה התוכנית שהייתה, שקיימנו אותה לכיתות א' עד ד', היא הפסיקה מסיבות כאלה או אחרות, וזה חבל, אבל היות ואנחנו מדברים למורים שעובדים בבתי ספר יסודיים, מדריכים שעובדים בבתי ספר יסודיים, ואולי כאלה שמקיימים בתי ספר לכדורגל סלה, הילדים בגיל הצעיר יותר, שטרום הגיל שאני מדבר עליו של כיתות ה'-ו', צריכים כמה שיותר, מה שנקרא אוריינות ספורטיבית, כמה שיותר להניח את הגוף שלהם, בסיס תנועתי רב-ענפי. זה בדיוק מה שהיה משל העץ שדיברתי עליו קודם. פה מניחים לפני החלון הזדמנויות של זמן לימוד אופטימלי, פה בונים את הגזע של העץ, פה מעמיקים את השורשים. על הבסיס הזה קל הרבה יותר לגדול בשלב מאוחר יותר. עכשיו אני אגיע למה שאמרתי מקודם שאני אגיע אליו, זה כל מיני תחומים או נקודות שיש סיבה מאוד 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 חשובה שניתן אליהם תשומת לב מרבית, כיוון שהם עומדים אחר כך לרועץ בשיקולי הדעת שמאמנים, מדריכים, מורים, מפעילים ביחס להעדפת תלמידים כזו או אחרת. ברור לנו שיש שני ילדים שיכול להיות שחוגגים בדיוק היום גיל 12, אבל אחד כבר נראה כמו בן 14 ואחד נראה כמו בן 10, או עם הבנות שבגיל 11, אחת נראית כבר ראויה לחטיבת ביניים, והשנייה נראית כאילו היא בכיתה ג' או ד'. ההבחנה הזאת אינה אומרת מי יהיה ספורטאי טוב יותר. עד רבה, יש אפילו סיכוי יותר גדול שמי שמאחר בהתפתחות, או מתפתח בשלבים מאוחרים יותר, זה נקרא לייט בלומר, יגיע להישגים בסופו של דבר מבחינה תנועתית טובים יותר ממי שמתפתח מוקדם. והסיבה לכך שיש לו יותר שנים לרכוש מגוון רחב יותר של מיומנויות, מאשר למי שהיה, שצמח מוקדם. ברשותכם. ולכן, הנושא של גיל ביולוגי מול גיל כרונולוגי, בייחוד בגילים הצעירים, הוא קריטי להעדפת ילדים, שאני אגיע לזה בסיכום של השקף הזה. עוד נקודה מאוד מעניינת שמתייחסים אליה המון בשנים האחרונות, נקרא גיל יחסי, או relative age. במה מדובר? מדובר על ילדים שנולדו, שני ילדים שנולדו באותה שנת לידה, שניהם נולדו, לדוגמה נדמה לי כיתות ו' זה שנת 2008, אבל אחד נולד בינואר, אחד נולד בדצמבר. שניהם לומדים יחד, שניהם מתאמנים יחד, אבל ההפרש ביניהם הוא כמעט שנה שלמה, בלי להתייחס לגיל ביולוגי. רק ברמה הכרונולוגית הם יכולים להיות בפער של שנה באותה שנה. ואם הולכים למחקרים והולכים להסתכלות על גילים של ספורטאים בנבחרות הישג בעולם, מוצאים בהרבה נבחרות שיש יותר ילדים או יותר ספורטאים שנולדו בין החודשים ינואר לאפריל, מאשר ילדים שנולדו בין החודשים ספטמבר לדצמבר, למרות שיכול להיות שהפיזור שלהם בעולם הוא אותו דבר מבחינת תאריך הלידה. אבל בנבחרות מוצאים הרבה יותר ספורטאים שנולדו בין ינואר לאפריל. וזה מוביל אותי שוב לנקודות הבאות שבסוף נסכם אותן, כיוון
שמה שמטעה אותנו בגיל הצעיר, זה העדפה שנותנים לגודל פיזי ולכוח פיזי על פני יכולת תנועתית. אנחנו רוצים, וזו אחת הטעויות הגדולות באימון, אנחנו רוצים שילדים, או שקבוצות תנצחנה, או שילדים יגיעו להישג, אז אנחנו נותנים לילדים בעלי גודל פיזי והתפתחות מוקדמת להשתתף על פני ילדים, שאולי מבחינת טכנית טובים יותר, אבל עדיין לא יכולים לבוא לידי ביטוי, כמו אלה עם הגודל הפיזי, ונראים נחותים לעומתם. אחת השגיאות הגדולות זה נושא, ופה אנחנו, אני לא אכנס לזה לעומק, זה שמתקיימות ליגות לגילאים האלה, וליגות עם טבלאות הישג, עם ניקוד. אם היו עושים טורניר פעם בחודש, בלי לרשום תוצאות בסופו של דבר, היה קל יותר גם למאמן להתמודד עם הבעיה הזאת, אל מול החניכים שלו, אל מול ההורים, ולכל מי שעובד מסביב. ישנה עוד העדפה שמתקיימת כטעות שאנחנו נוהגים לעשות, וזה להעדיף ילדים עם יכולת טכנית טובה בשלב מסוים. יכולת טכנית בהרבה מקרים היא פועל יוצא של שנות אימון. ילד שמתחיל בית ספר לכדוריד, כדורסל, כל ענף שהוא בכיתה א', סביר להניח שמבחינה טכנית הוא יהיה טוב מאוד, טוב יותר בכיתה ה' מילד שהתחיל לפני שנה. אבל רק מבחינה טכנית. זה לא אומר שהוא יהיה יותר טוב מבחינת הפוטנציאל שלו להגיע להישגים בעתיד. יכול להיות שהוא יישאר נמוך יותר, יכול להיות שהשני הרבה יותר זריז, ואחרי שהוא יתלות את המיונות יהיה הרבה יותר טוב, יותר גבוה, יותר אתלטי, עם יכולת למידה יותר, אי אפשר לדעת. ולכן, כל העדפה שעושים בבית הספר היסודי בבחירת ילדים ושיבוצם לתפקידים או לענפי ספורט שונים, יש בה איזושהי טעות בסיסית. ושוב, אם אני הייתי יכול להשפיע, ואנחנו מנסים, ויכול להיות שזה יגיע עם הקריטריונים החדשים של מנהל הספורט לתקצוב קבוצות בכיתות היו"ב, יכול להיות שנגיע למצב שנוכל להשפיע על כך, ילדים בגילים האלה. מרשה? מישהו שם... חיביתי. אם נצליח להגיע להשפעה על הקריטריונים במנהל הספורט, ויש מהלכים כאלה, שתקצוב האגודות לא יהיה על פי מספר 18 משחקים, ליגות וכולי, לתאם ליגות בגילאים האלה, לקיים אירועים, מפגשים של מספר קבוצות יחד, אחת לתקופה, אז גם זה לא גורם למאמן להאיץ את התהליך אימון כדי להיות מוכן למשחק, זה, או את המורה להכין את נבחרת בית ספר מהר יותר או טוב יותר למפגש, הכל בצורה הרבה יותר מדודה. אני אישית גם לא הייתי מחלק פרסים על הישג, אלא פרסי השתתפות לכולם. אבל זה דברים שיש עליהם גישות שונות, יש כאלה שאומרים שצריך לחנך את הילד להישגיות מההתחלה, אני לא חושב שזה בא בסתירה. בהקשר למה שדיברתי קודם, על גיל ביולוגי וכרונולוגי, זה ממש דומה לארנבות פה שאנחנו רואים למעלה. יכול להיות שאנחנו רואים ילד שהתפתח מאוד, או ילדה מאוד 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 מוקדם, אבל הפוטנציאל לעתיד מאוד מאוד קטן. לעומת ילד או ילדה שעוד לא התפתחו כמעט, אבל הפוטנציאל שלהם הוא ענק. ולכן, מה שאנחנו רואים בהרבה מקרים, אני לא רוצה להגיד לא בהכרח, בהרבה מקרים זה לא מה שאנחנו נקבל אחרי כמה שנים. ובטח ובטח שאני מתייחס כרגע לקהל יעד שהוא כולו בית ספר יסודי. אנחנו מדברים על מפור לפעילות של ילדים בבתי הספר היסודיים. ויש פה בהחלט נקודה מאוד מאוד קריטית למחשבה. חשוב לשמור כמה שיותר ילדים וילדות במסגרת בשלב הראשון, מאשר להתחיל לעשות איתורים ומיונים. אני יודע שבקבוצות גדולות, זה לא קורה בענפים קטנים, אבל בקבוצות בענפים גדולים, כמו כדורגל, כדורסל, האגודות הגדולות, עושות מיונים בגילים האלה. בסוף כיתה ו', עושים מיונים לקבוצות ההישג. אחת הטעויות היותר גדולות, אבל אני יודע שהיום יש כבר יותר רגישות לפוטנציאל ולאו דווקא לנראות של היום. עדות נוספת שמחזקת את הדברים שסקרתי פה
בפתיחה עד כה, בדיבריי עד כה, זה מחקר אורך שנעשה בברית המועצות לפני הרבה שנים, שלקח והשווה שתי קבוצות באותו תחום, באותו ענף. קבוצה אחת שנתנו לה השערה מוטורית רחבה, כמו שסיפרתי, שעושים בכיתות א' ד', וקבוצה שנייה התמחתה כבר מתחילת הפעילות שלה, התמחתה בענף ספורט ספציפי. זה קורה הרבה היום בגלל בתי ספר לכל מיני, אני לא אכנס פה לשמות, אבל כל ענפי הכדור מקיימים ענפי בתי ספר בשלב מאוד מאוד מוקדם. יש מאמנים שיודעים שהם, למרות שהם לוקחים את הילדים בגיל מוקדם, הם צריכים לעבור על ההשערה רב ענפית, אבל יש אחרים שפשוט לא יודעים, מכיוון שלוקחים פה איזה מדריך בן 17, שזה גם יהיה זול יותר, והילד הזה יודע רק ללמד את התחום שאליו הוא קיבל הכשרה, ועל כן הילדים האלה מקבלים התמחות מוקדמת מדי. בסופו של דבר, אנחנו רואים את התוצאות, אז אני אלך לתוצאות הפחות טובות, מה קורה שמתמחים בענף אחד התמחות מוקדמת. אז בהחלט יש שיפור מהיר ביכולת, כמו שגם הצבעתי מקודם על ילד בעל יכולת טכנית שמתחיל להתאמן בכיתה א', מן הסתם עד כיתה ו', הוא יהיה בעל יכולת טכנית גבוהה, אבל לא בהכרח יגיע להישגים בסוף. הביצועים שלו בגיל 14-15 טובים מאוד, אבל אין יציבות בהישגים לאורך שנים, הספורטאים האלה בדרך כלל נשרפים מוקדם, ומספר הפציעות גדול. זה מה שנמצא במחקר שהיה. לעומת ילדים שקיבלו הכשרה ספורטיבית רב ענפית, הוכשרו במספר, בהכשרה כללית ובמספר ענפי ספורט, בסופו של דבר שהם התמחו בענף שלהם, השיפור אמנם היה איטי ביכולת, אבל הביצועים הטובים הגיעו בסופו של דבר בגיל 18. ההתמדה בהישגים הייתה לאורך שנים, חיי הספורט ארוכים יותר ומספר התוצאות הפציעות נמוך. אין לי ספק שכל אחד מכם יכול לבוא ולהגיד, כן, אבל אני מכיר את ההוא ומכיר את ההוא, יש יוצאים מן הכלל בכל התחומים. יש ילדים שהתחילו להתמחות, אתם שומעים עכשיו על ג'ודאי, שמ-4 וחצי, בגיל 4 וחצי עושה ג'ודו, והיום הוא אלוף אירופה או מגיע לרמה הכי גבוהה. נכון, יש גם מקרים כאלה, הם לא בהכרח מעידים שזו הדרך הנכונה לעבור. אגב, לאותם ספורטאים שאומרים, הוא מגיל צעיר עושה את הענף הזה, אז אם תשאלו יותר לעומק, אז תבינו שנכון, הוא עשה אולי ג'ודו או כדורגל או כדורסל באמת מכיתה א' או מהגן, אבל הוא עשה עוד ענפי ספורט. זאת אומרת שהבסיס שלו היה רחב יותר. הדוגמה הכי יפה אולי לזה, אנחנו יכולים לראות שהשואלים, שחקני זרים, שמגיעים לליגה המקצוענית הראשונה בכדורסל בארץ, שואלים אותם, תגיד לי, מתי התחלת לשחק כדורסל? תראה, בבית ספר עשיתי בייסבול ופוטבול ואתלטיקה ושחייה וכדור סל, אבל בגיל 16-17 החלטתי להתמחות בכדור סל. הם קיבלו בסיס רחב מאוד, ואז היה קל מאוד לבנות את הכדור סל על בסיס זה. זה לא אומר שהם לא שיחקו מכיתה א' כדור סל, אבל הבסיס שלהם היה רחב מאוד והתפתח לאורך שנים. אחד החוקרים היחידים בעולם שהיה אמיץ מספיק, לשים את כל הדברים האלה על טבלה ולנקוב בגילים, היה בומפה, שהוא בגדול גדל בתחת מכונת הספורט של מזרח גרמניה, והיגר לאחר מכן לצפון אמריקה. הוא כתב מספר ספרים בנושא של תורת אימון, והוא מפרסם בכל ספר, והוא מעדכן את זה מעט לעת, זה לא המעודכן ביותר שלו אגב, הוא מעדכן את זה מעט לעת, מה הגיל שצריכים להתחיל לעבוד, כמו שאמרתי מקודם, במיומנויות של הענף הספציפי. לא על חשבון השכלה ספורטיבית תנועתית רחבה, אלא מתי צריך להתחיל לעבוד בענף הספציפי. אז אתם רואים פה שההמלצה בענפי כדור, וזה לא רק בענפים האלה, היא גיל 10 פחות או יותר. אגב, כדורגל כבר הותקן, כדורגל צריך להתחיל קודם. כדורסל, כדוריד, כדורף, בסביבות בנות, כיתה ד', בנים כיתה ה', מספיק להתחיל להתאמן באותו ענף כדי לממש פוטנציאל מקסימלי, ובתנאי שזה בא על בסיס של אוריינות ספורטיבית מתאימה קודם לכן. וכך הלאה ביתר ענפי הספורט, מי שבא מאותם ענפי ספורט תמיד יתווכח איתי ותגיד, לא נכון, צריך קודם, אני יודע את זה. כל אחד חושב שבענף שלא צריך להתחיל קודם ממה שכתוב. אבל זה פחות או יותר הממוצעים שעליהם מצביע
הספרות. עכשיו, אם תשימו לב, הגילים האלה גם מתיישבים היטב עם העובדה שדיברתי קודם על כך שלוקח בין 9 ל-12 שנות אימון להגיע להישג. אם אתם לוקחים את הגיל 10 ומוסיפים לו 9 עד 12 שנים, אתם מגיעים פחות או יותר לגילים האלה של זה שנות האימון עד שמגיעים להישגים. הגיל באמצע, בסוף מגיע, אומר מתי פחות או יותר מגיעים להישגים. אנחנו יודעים שילדות מתחילות להתעמל בגיל 5-6, כי הן מגיעות להישגים. עוד פעם, כתבו את החוברת, את הספר היה מותר להשתתף באליפות עולם לבוגרות מגיל 14, אם אני לא טועה היום זה רק מגיל 16. לכן 10 שנות אימון, 9 עד 12 שנות אימון, מצביעות בסופו של דבר על הגיל שבו מגיעים להישג. באמצע, בין שני הנתונים האלה, מתי מתחילים ומתי מגיעים להישג, נמצא מתי מתחילים להתמחות, או במילים אחרות, מתי כדאי להתחרות בצורה מסודרת, או כפי שאנחנו קוראים תחרותי, ליגות, גביעים, אליפויות רחבות, כל הדברים האלה לא לפני הגילים שמצוינים פה. ישנה נטייה בעולם גם של האיגודים להקדים את כל הגילים האלה. יש היום לאיגוד הכדורסל האירופאי אליפות אנדר 14. יש באיגוד הטקוונדו העולמי מתחת גיל 11 גם. זה לא אומר שזה הגיל שצריך. ההתאחדויות עוזרות, הבינלאומיות עוזרות להתאחדויות במדינות השונות לגייס ילדים בגיל צעיר יותר על ידי הפיתויים שהם נותנים. זה לא אומר שילד שהוא בגיל להפך, זה אפילו לא להפך, אבל בהחלט אין הלימה מאוד גדולה בין ילד למשל שבאתלטיקה בגיל 14, אלוף ישראל בעדיפת כדור ברזל, לבין מה הוא יהיה כשהוא יהיה בן 27. אין כמעט קשר בין הדברים האלה, הרבה מאלופי ישראל בגיל קדטים נעלמים אחר כך, ואחרים שהגיעו בגיל מאוחר יותר מצליחים להתבלט. הבעיה היא שאלה שמגיעים מאוחר יותר, אנחנו פוסלים אותם או לא נותנים להם לשחק במהלך השנים או להתאמן כמו אחרים, ואז הם פורשים. ואז אנחנו הולכים ברחוב ורואים איזה מישהו שהוא 1.90 מטר, הוא אומר, אתה מוכר לי, מאיפה אתה מוכר לי? כן, כשהייתי בכיתה ה', הייתי אצלך בחוג, אבל לא נתת לי או לא נתת לי להתאמן, אז הלכתי לשחק, אז הלכתי הביתה. וזה הדברים שאנחנו רואים כאפקט מצטבר במשך השנים. על בסיס מה שאמרתי עד עכשיו, התפתח בקנדה מודל של פיתוח, כפי שהם רואים, נכון, של ספורטאי לאורך שנות הפעילות שלו. אם אני לא טועה, זה היה אחרי אולימפיאדת אטלנטה 96, שקנדה זכתה שם במדליה אחת בלבד, זה מעצמת ספורט, והם התכנסו שם כל המוחות והחליטו שצריך לנסות ולראות מאיפה זה הגיע, מה השורש לבעיה, והציעו פתרונות ופתרון של בניית מודל, והמודל הזה שהם הציעו נקרא מודל LTAD. אתם יכולים לרשום לעצמכם את המודל LTAD, כל אחד מכם שירשום בגוגל LTAD ואת ענף הספורט שממנו הוא מגיע, הוא יקבל תוכנית שלמה שבה ממליצים על אימונים מגיל היסוד, מההתחלה, מגיל 0 או 6, 0 זה פעילות חודשית, מגיל 6 עד פנסיה בענף שאותו הוא מאמן. יש שם המלצות בכדורגל, בכדורסל, בכדורעף, דווקא כדוריד לא כל כך, כי כדוריד זה משחק אירופאי. תפתחו כדוריד, אז יש שם עם משחק עם רקטות לקיר. אז שם תוכלו למצוא במודל ה-LTAD, שזה ראשי תיבות של Long Term Athletic Development, התפתחות אתלטית רב שנתי ארוכת טווח. שם יש את ההמלצות מה צריך לעשות עם כל הילד בכל גיל. כחול, למד להתאמן, גילי 9 עד 12 לבנים, גילי 8 11 לבנות, למד מיומנויות מכלל ענפי הספורט, וכשאנחנו אומרים כלל ענפי הספורט, יש פה התחלת התמחות בענף הספציפי. וגם זה לא בכל ענפי הספורט, אני אגיד את זה אחר כך. וכמו שדיברתי קודם, הם מדברים על אוריינות ספורטיבית, כיתות א' עד ד', יסודות. יסודות באנגלית, אנחנו משתמשים במילה fundamentals, כשהמובילה, השלוש אותיות הראשונות של המילה fundamentals הם fun. כל הפעילות של ילדים מכיתות א' עד ד',
והרבה מכם שנמצאים פה איתנו עובדים גם עם הגילים האלה, כל הפעילות של כיתות א' עד ד' צריכה להיות מבוססת, הנאה, כיף, כולם משתתפים, אווירת לימודים, אווירת אימונים ומשחקים חיובית, הימנעות מתחרויות והבלטת הספורטאי זה על פני ספורטאי אחר. אלה הם הפנדמנטלס, היסודות, שצריכים לעבוד לפני שמתחילים להתמחות. שלב ההתמחות זה השלב שבו נמצא פרויקט שווה בספורט, זוזו, פלא בשלבים הראשונים שלו לבתי הספר היסודיים. שם צריך ללמד מיומנויות מענפי הספורט השונים, מבלי להפסיק לעבוד על מיומנויות רב-ענפיות. חייב להגיד, אני לא אכנס לשמות, יש לפחות שני שחקני כדורגל מהכישרונים ביותר שהיו במדינת ישראל, אם לא ממש מהשורה של העשרה הראשונה שאני יכול למנות, שבכלל שיחקו טניס עד גיל כיתה י' ורק אז עברו לכדוריד ועדיין הגיעו להישגים הגבוהים האלה, ולהישגים גבוהים מאוד. הפיתוח של מרכיבים בתחומים רחבים, הם בונים את הגזע של העץ שהצגתי מקודם, או את השורשים העמוקים של משל העץ שהיה קודם לכן. אני לא אתייחס למדרגות הבאות, מכיוון שזה שייך לתחום אחר לגמרי. ומשם אני אתקדם הלאה, לאיפה זה פוגש אותנו, וזה בדיוק מה שעשיתי עכשיו, הקדמתי את השקף. כל אחד מאיתנו שעובד באחד מהתוכניות שקיימות כאן, יכול לפגוש את הצרכים האלה של ילדים כיתה איבב, של יסודות רב-ענפיים והתמחות בענף הספורט שאותו אנחנו רוצים לקדם. אנחנו רואים את זה גם בזוזו, אנחנו רואים את זה גם בשווה בספורט, גם בפלא, ובתקווה מבחינתנו, החל מהשנה הבאה בהדרגה גם במועדונים הבית ספריים. כתבתי, באופן כללי חשוב להקנות את כל יתר המיומנויות. אנחנו בעצם נמצאים בבסיס של הפירמידה של המודל היישובי. אם בבתי הספר היסודיים אנחנו ניתן את הבסיס הזה, הרי שבמועדון הבית ספרי או באגודה, חלק מהספרי, מדברים על מעבר לאגודה. הרי שהבסיס שיונח בגיל בית הספר היסודי, הוא האבן היסוד החשובה בהתקדמות הלאה של הספורטאי. אני יכול לתת דוגמה הרבה יותר ספציפית ממודל של עמק הירדן, למשל, ששם הם עושים ימי חשיפה לילדים, מביאים אותם להשערה גופנית רב גונית פעמיים שבוע, הם נכנסים למים מעט מאוד, הם עושים משחקים על הדשא והכל בקבוצות, הכל בשביל להקנות להם יכולת רב ענפית, ובהדרגה בהדרגה בונים אותם לעתיד. רוב אלופי ישראל, רוב הספורטאים הטובים ביותר בענף, גדלים באותה אגודה, עד שהם מגיעים למצב שהם נכנסים גם לפנימיה, מתאמנים פעמיים בשבוע וכו'. מה התפקיד שלנו, קצת יותר רחב, איפה זה פוגש אותנו, התיאוריה הזאת, ואיך זה משפיע על התפקוד שלנו. יש משפט מאוד יפה שאני מאוד מאוד אוהב אותו, שכתוב פה מתחת, זה מאמן, מורה, מדריך, מדריכה, כל מי שלא תבחרו, משפיע על יותר אנשים בשנה מאשר אדם ממוצע בכל החיים שלו. היכולת שלנו, אנו, מכם על אחת כמה וכמה יותר ממני כרגע, אבל בעבר כן, כל אחת ואחד מכם פוגש עשרות ומאות ילדים מדי שנה. הם רואים בכם, אני לא רוצה להכיל לגשות, אתם אחד הגורמים המשפיעים ביותר בהתפתחות שלהם בעתיד. בטח באותה תקופה וגם לעתיד. ומה שאתם אומרים, ומה שאתם מדגימים, ואיך שאתם מדברים אליהם, משפיע עליהם לכל החיים, יותר חשוב דרך אגב מה שהמורה יגיד, והרבה פעמים יותר חשוב מה שההורים יגידו, ומכל אחד אחר. זה נכון דרך אגב גם למדריך בתנועת נוער. בסופו של דבר, אנחנו פוגשים ילדים עם מגוון רחב של יכולות או אינטליגנציות. לא כולם ספורטאים טובים, אבל כל אחד בולט בתחום מסוים בחיים שלו. והיכולת של ילד, מישהו להיות יותר טוב בתחום אחר, אחד מתחום אחר, זה מאפיין את כולנו, אנחנו יודעים, בבית ספר היסודי שהיה תמיד אחד או אחת, שאיך שהם לוקחים את העת ומשרבטים, יוצא להם ציור פי כמה וכמה יותר טוב משלנו, או אלה שיודעים לנגן היטב, או
הגאונים האלה במתמטיקה, שרק שמים תרגיל על הלוח כבר פותרים אותו, ואחרים מתקשים מאוד. לכל אחד מהתחומים האלה, גרדנר, שהוא פילוסוף, הוא טבע את המונח אינטליגנציות מרובות, הוא דיבר על 7 אינטליגנציות, לאחר מכן הוסיפו עוד אינטליגנציות מסוימות, בין אישית, תוך אישית, ואנחנו לא ניכנס אליהם, אבל אחת האינטליגנציות שהוא דיבר עליהן זה אינטליגנציה גופנית תנועתית. עבור הילדים האלה שהאינטליגנציה שלהם היא באה במיוחד, ועכשיו בטח שאני לא אגיד שמות, שמישהו שהאינטליגנציה שלו היא רק בתנועה, או בעיקר בתנועה, עבור הילדים האלה, אם אנחנו מפתחים בשבילם ועוזרים להם להביא את האינטליגנציה התנועתית שלהם לרמות גבוהות, זה בונה אותם מכל הבחינות, זה בונה אותם גם מבחינת מימוש הפוטנציאל שלהם, מיצוב חברתי, דימוי עצמי, מיקום בחברה, לאחר מכן גם פרנסה והתפתחות בחיים, מי שמצליח למצב את עצמו בתוך התחום שהוא הכי חזק בו, יגיע להישגים גבוהים יותר ממי שמפתח תחומים שהוא פחות חזק בהם. אבל לכל זה יש גם תנאי, זה לא מספיק שאנחנו מתווכים לילד את כל הדברים האלה ועוזרים לו במימוש הפוטנציאל. אחד הדברים היותר משמעותיים שאנחנו צריכים לעשות בשבילו, זה שיש לו את הכישרון, אתם רואים מולד, יש לו את הכישרון, זה עוד לא אומר שהוא יגיע לזה. אחד הדברים היותר חשובים, זה קצת, רואים את זה קצת פחות טוב, שאנחנו נדע לחנך אותו איך להתאמץ לממש את זה. כי הכישרון לבד לא מספיק. צריך מאוד מאוד, וזה אני חושב אחד התחומים הכי חזקים היום, לחנך למאמץ, לחנך את הילד להתאמץ ולהגיע להישג שהוא מגיע בו. זה התפקיד שלנו, זה הדבר שהכי חשוב לנו בעבודה שאנחנו עושים אותה. לא הצלחת, כן הצלחת, תנסה עוד קצת, תנסה יותר, תנסה עוד, וזה הדברים שאנחנו מדברים עליהם. בתוך זה התפקיד שלנו, בתוך הפרויקטים אנחנו מדברים על זוזו, אנחנו מדברים על שווה בספורט, פרויקט פלא, זה חלק מהתפקיד הגדול ביותר שלנו, זה נמצא פה בשקף הזה. אנחנו צריכים להפגיש את הילדים עם מגוון רחב ביותר, זה סוג של סיכום, אני כבר מתקרב ממש עוד אחד ואני מסיים ונפתח את זה לשיחה או לשאלות או הערות. קודם כל, אחד הדברים הכי חשובים שיש לנו זה להפגיש ילד ולשווק לו את ענפי הספורט שבהם הוא יכול להתפתח ביישוב ושעולמים את מידתו. נכון, אנחנו בזוזו נותנים לכל הילדים את החוויה, את ההתנסות, את הפעילות הגופנית, סביר להניח ש 95% מהילדים והילדות בזוזו לא יהיו ספורטאים בענף שהם חווים בו, אבל הם לפחות ייהנו ממה שהם עושים, ויעשו עוד פעילות גופנית שתאפשר להם לקיים אורח חיים בריא. המשך של זה, המורה, המאמן, המדריך, הוא המקשר העיקרי של הילד אל המשך הפעילות שלו בספורט. יש היום לצערי נתק די גדול בין הפעילות שמבצעים המורים, המורות לחינוך גופני, בבתי הספר, לבין הקידום של הילדים לאגודות ביישוב, למועדונים, למתנסים ביישוב, לחוגים שמפעילים ענפי ספורט שונים. הדברים, זה אחת הסיבות שבזוזו בחרנו להשתמש גם במדריכים ומאמנים, וגם בשווה בספורט, כדי שהם יוכלו לתווך את ענפי הספורט לתלמידים בבתי הספר, אל הפעילות הפורמלית בשעות אחר הצהריים. תציעו לילדים מגוון רחב ככל האפשר. לא לכל ילד מתאים ספורט קבוצתי, לא לכל ילד מתאים ספורט אישי. יש ילדים שאוהבים לעבוד עם עצמם, יש כאלה שאוהבים את הקבוצה, יש כאלה שרק עצם זה שהם בפעילות מחזק אותם מאוד. כל הדברים האלה חשובים. תמנעו התמחות מוקדמת. ראינו את זה בשקף על המחקר שהתבצע בברית המועצות. התמחות מוקדמת פוסלת הרבה פעמים את האפשרות של הילד לעשות אחר כך מה שנקרא בשפה המקצועית, טרנספר לענף אחר. ישנם ילדים שמגיעים לכיתה ט' י' פורשים מענף הספורט שלהם, מאוד מעוניינים לעשות ענף ספורט אחר, לא יכולים כבר. הם עברו את השלב שבו הם יכול. זו ההזדמנות שאני אדבר על מייקל ג'ורדון, דיברתי עליו קודם, שכחתי, עכשיו אני נזכר. ישנו מאמר גדול שפורסם על ידי הארי לקוואנס, שהוא ניסה לבדוק למה מייקל ג'ורדון לקח הרי הפסקה של שנתיים מכדורסל,
וניסה בייסבול. אומר, למה הוא לא הצליח בבייסבול כמו בכדורסל? אז הסיבה לפי, או הניתוח שלו היה, שבשלב שבו רוכשים מיומנויות בענף הספציפי, הוא לא יתאמן בייסבול, הוא יתאמן הכדורסל, ולכן כשהיה צריך להביא לידי ביטוי את הבייסבול, היה לו היו חסרים לו נתונים, חסרות לו מיומנויות. ולכן אם אנחנו מבצעים התמחות מוקדמת לילדים כבר בגיל כיתות א', ב', ג', ד', אנחנו מונעים ממנו את האפשרות, אם הוא רוצה לעזוב ולעבור לתחום אחר, אנחנו מונעים את זה ממנו. כשבאים ומתייעצים איתי, והיו לנו תחנות ייעוץ כאלה בעבר, יש לי ילד מאוד מוכשר, מתאמן כדור סל, כדור יד, כדור ענף, כדור, אני רוצה, הילד רוצה להתקדם ולהתפתח עוד יותר, לרוב אמרתי, תנו לו לעשות ענף אישי כבר. תנו לו ללכת גם לענף אישי, אחת הדוגמאות הוא שאחד מאלופי ישראל בטקוונדו היה שחקן כדור, וכשאחרי שהוא קיבל את הייעוץ, הוא עבר גם להתאמן בטקוונדו, בסוף הוא נהיה אלוף ישראל בטקוונדו. באמת, יש דוגמאות כאלה. יש גם דוגמאות אחרות, יוסי, אני אגונב לך, יוסי סבא בחיפה, שנמצא פה איתנו, אני אדבר תכף על אלה שנמצאים איתנו, ילד שהוא גילה בזוזו, הגיע להיות סגן אלוף ישראל בספרינט. אז יש כל מיני דברים שאנחנו יכולים, כל מיני עדויות של דברים שאנחנו יכולים לראות, שכשאנחנו נותנים סבלנות ואורך רוח, אנחנו כנראה נגיע לתוצאות טובות יותר. טוב, אני דיברתי פחות או יותר על הכל, אני שוב אומר, חייב להיות קשר טוב עם הפעילות הלא פורמלית, אני רוצה לסיים בעוד שקף מי הולך ולאן ומתי. תראו, ענפי הספורט שלנו נחלקים פחות או יותר לקבוצות ענפיים, וההמלצה היא להתחיל לעסוק בפעילות, כפי שראיתם מקודם, בטבלה היה כתוב בהתעמלות ובשחייה ובטניס, גילים יותר צעירים, משחקי כדור יותר מבוגרים, ובעדיפות וזריקות באתלטיקה גילים עוד יותר מבוגרים. אלה מקבילים למונחים שמוגדרים פה, התמחות, התחלה מוקדמת, נורמלית ומאוחרת. אין דבר כזה נורמלית ומאוחרת, אבל בהחלט, כשאנחנו מדברים על הפנייה של ילדים וילדות להתעמלות, אנחנו מדברים על כיתות א' ב', כשאנחנו מדברים על זכייה, כיתות ב' ג', משחקי מחבט, כיתה ג', גם שי, הענפים האלה דורשים קורדינציית יד עין, וברגע שהיא מתפתחת שזה לקראת כיתה ג', רצוי לשלוח לענפים האלה. אם אתם מדברים, מישהו מתן שמוכן, הוא יגיד, מה פתאום כבר כיתה א' אתם צריכים לבוא? כל אחד יגיד כמה שנים קודם, בוודאות. ענפי משחקי כדור, ענפי קרב ואתלטיקה, רוב התחומים באותם ענפים בגיל, כיתות ד' ה' ו', בנות יותר ד', בנים יותר ה' ו'. וישנם מספר ענפי ספורט, מה שדיברתי קודם על ההתמחות מאוחרת, שלא מאוחר להתחיל אותם בגיל מבוגר. נותן דוגמה של חתירה. חתירה לפני אולימפיאדת סידני, זה היה בשנת 2000, איזה 6-7 שנים קודם לכן, כשנודע שהם הולכים לארח, האוסטרלים פרסמו הודעה בעיתון, מחפשים ספורטאים בעלי נתונים X, Y, Z, שמתאימים כמובן לחתירה, בגילי 16-17, כדי להכין אותם לאולימפיאדת סידני. והם הגיעו לרמה של מדליות אולימפיות מספורטאים שהתחילו רק בגיל 16-17, מכיוון שהענף הזה הוא ענף מאוד פשוט מוטורית, וכל מה שצריך כל הזמן זה להתחזק. אותו דבר נכון גם לגבי תחומים כמו אתלטיקה, זריקות ועדיפות. אם יוסי איתנו, אם אני טועה, תגיד. בכלל, אם אני טועה, יש איתנו, ואני עכשיו אצלן את זה, נמצאים איתנו כל מי שאמור להעביר את הפגישות זום מדי יום חמישי בתחומי כדורגל, כדורסל, אתלטיקה וכדורעף. ראיתי פה את יוסי, את גיא, את עדי, יובל, אני אולי אצטרף אחר כך, לא ראיתי אותו בהתחלה. כל אלה הם אנשים שיעבירו לנו במאה חמישי העוקבים הבאים, את התחום הספציפי, פחות או יותר בהתאם לכיוון שהתחלתי אותו היום. זהו, אני סיימתי, אני אשמח אם אנחנו נפתח את כולם, ואם יש למישהו מה להגיד, אלון, אתה בוא, רגע, אפשר לפתוח את כולם. תנתק את ה... תוריד את המסך, תעשה אין-שר. רגע. זהו.
אז אנחנו עכשיו פה נמצאים כולם ביחד, הנה גם יובל פה, אז אמרתי גם, לא ראיתי אותו בהתחלה, אז שלום יובל. אז כל מי שיעביר את ההצעות במשך ארבעה שבועות הקרובים נמצא איתנו גם, ואני אפתח את הדיון, אם מישהו רוצה להוסיף משהו מבין המומחים בענפים השונים שנמצאים איתנו, או כל אחד אחר עם תובנה אחרת שרוצה להוסיף, כמובן גם התנגדויות ודברים שחושבים אחרת, אני אשמח לפתוח את הדיון. אפשר, יורם? יוסי, בבקשה. כן. קודם כל, אני רוצה לחזק אותך לגבי העניין של הגילאים. אם אני אקח את האתלטיקה, אז אני אקח את מעיין שחף, שהייתה סיינית ישראל, קודם כל היא סיינית ישראל באולם בקפיצה לגובה, והייתה באליפות אירופה. היא הגיעה לאתלטיקה בגיל 16, אחרי שהייתה בהתאמנות ועוד כמה מקצועות, ותראה לאן היא הגיעה. ניקי פאלי, דרך היחידה לטיפוח ספורטאים מצטיינים בעירוני א', התחיל בגיל 13 אתלטיקה, והוא הגיע להיות סגן אלוף עולם. כמובן שקצת איתו הם האיצו תהליכים, כאילו לא רק איתו, בכלל בספורט יש מה שנקרא להאיץ תהליכים עם ספורטאים, זה לא רק להכניס אותם למגמות הספציפיות שלהם, זה גם להתחיל איתם תוכניות אימונים של ספורטאים בכירים, עוד שהם ילדים, ולא לתת להם את כל הבסיס מה שצריך לתת להם. זה בגדול. אני יכול להוסיף דוגמאות נוספות מהאתלטיקה, דווקא בנושא של טרנספר, אם אתה זורא את יורי פלס, למשל. נכון. כדור סלן שישב לספסל, עבר למצוא... צור ליברמן שעכשיו נמצא באתלטיקה. צור ליברמן גם כן, שהוא נמצא באתלטיקה, שהוא בא מהכדור סל. כן. יש עוד הרבה סיפורים, אין ספק. יורם, אני יכול להתייחס? שמחה, מוחמד. כן, חנין נסר גם הייתה בכדורסל בערב בנשים. נכון. בילדות, נערות ונשים ארצית, ומצא לנכון לפתח את ענף האתלטיקה שגילו אותה בווינגייט בזמן הלימודים, שהיא יכולה בענף הזה להיות גדולה, וכן היא הייתה בנבחרת של ישראל והשתתפה באליפות אירופה האחרונה. גם אני אוסיף בנושא הזה, יש לי שאלה, האם התשלומים של ההתאחדות לא ייפגעו לגבי הרשויות בנושא התוכניות השונות שאנחנו מפעילים? כי מנהל מחלקת ספורט אני מדבר עכשיו. זיו, אתה איתנו? כן. אני, תראה, התשובה הזאת ניתנה אתמול, או שלשום, לא, סליחה, ביום ראשון שאלו על זה. תראה, תוכניות שפעלו עד כמה שניתן הם יתוקצבו, אבל תוכניות שהופסקו, סביר להניח שהתקצוב יהיה יחסי. לא, הם הופסקו בגלל הקורונה, לא בגלל... יורם, אני איתכם, אני איתכם, שמעתי את השאלה. נאסר, תראה, כל הנושא של התקצוב עכשיו, זה נעלם אחד גדול. מה שכן הותקן אתמול, ואבי התקן אתמול, זה שכל הנושא של התקצוב, שהתמיכה, מבחן התמיכה, שנשען בדרך כלל תמיד על שנה קודמת, כלומר, צורך העניין, 2020 נשען על עונת 2019-20, אז מכיוון שהעונה הזאת כרגע לא מתקיימת, הם שינו את מבחן התמיכה שבעצם מה שיחשב זה עונת 2018-2019. אבל שוב, כרגע אין עוד אישור של, של התקציבים, מדברים על כרגע 1 חלקי 12 של כל הדברים האלה, ואחרי שתקום ממשלה ויהיה תקציב מדינה, יהיה יותר ברור מה יהיה התקציב, אבל בוא נעמיד את הדברים הכי במדויק שיש, תיקח בחשבון שיהיו קיצוצים תקציביים, אין מנוס, מהכל. אז, אנחנו כולנו צריכים להיערך לזה. רציתי להוסיף, כמנהל מחלקת ספורט, אני עובד מול החשב, ראש העיר וגזבר. הם מדברים בשפת הכסף. אם אנחנו, משרד החינוך יחזיר את המערכת בקרוב, אנחנו צריכים לחזור לתוכניות שאושרו, נכון או לא? ברמה עקרונית כן, וגם הנושא התקציבי יחושב באותו יחס של
התקופה שתחזרו. כלומר, אם זה באמת יחזרו לחודשיים, כל אחד והתוכניות שלו, אנחנו נדע לתרגם את זה לכספים, וכמובן לפעול כדי להעביר לכם את הכספים. יואב, אני רוצה לשאול משהו. היי, רני. היי. אנחנו יודעים שכל הנושא של התפתחות גיל כרונולוגי וגיל ביולוגי, הרבה פעמים כבר ההורים ואנשי החינוך מאתרים לפעמים את העיכוב שקיים, ואז משאירים את הילד עוד שנה בגן, כדי שהוא יהיה בשל יותר מבחינה ביולוגית, וייכנס לבית הספר בגיל מאוחר יותר. Once זה קורה, לכל אורך השנים שהוא ספורטאי, הוא איפשהו נפגע. למה? כי המכנה אצלנו, אין לנו מכנה משותף אחד. יש לנו שניים. אחד הגיל, תאריך הלידה שלו, והכיתה שבה הוא נמצא. זאת אומרת, כל פעם, כל שנה, כשהוא בכיתה זין, והוא משחק יחד עם כיתה ח', זה איכשהו מסתדר בסדר. ברגע שהילדים האלה מגיעים לכיתה ח', הם לא יכולים להשתתף בשום מסגרת, כי הוא רשום בח', אבל הוא בגיל של ט'. וכשהוא בט', הוא לא יכול להשתתף עם ט', כי הוא בגיל כבר של י'. זאת אומרת, וגם כשהוא בי' ב', זאת אומרת, שלוש פעמים, במסגרות הספורטיביות, הוא לא יכול לקחת חלק, כי אנחנו עושים שני מכנים. ואני חושבת שצריך לעבור למכנה משותף אחד. או שזה יהיה כיתה, או שזה יהיה גיל. אבל זה לא יכול להיות גם וגם, כי זה פוגע בילדים שבאמת לא התפתחו כמו שצריך מבחינה ביולוגית, ומשיקולים נכונים עיכבו אותם בכניסה לבית הספר. אני, יש לי תשובה. קודם כל, בגדול, גדול, את צודקת, אבל ישנם כמה תיקונים שכבר נעשים. אחד, מותר לשתות. חריגי גיל, חריגי גיל, אבל זה מוגבל. רגע. אחד, לגבי כיתה ט' זה לא נכון, מותר שלושה ילדים מחד לשתק בטל. זה כבר פותר להם בעיה אחת. שתיים, החל משנה הבאה, יהיה תיקון קהל של הזיב, אפשר לדבר על זה, כן? כן, זין בטט או משהו כזה? לא, החל משנה הבאה גיל חריגי הגיל ירד. לא רוצה להיכנס לנקודה, אבל כל ילד לא ייחשב כחריג גיל מי שנולד אחרי הראשון לדצמבר. ואז יותר עוד חריג גיל שהוא לפני כן. זה יקל על הבעיה. ושוב, בגלל שאנחנו ערים לתופעה הזאת, אז זה שני דברים שאנחנו כבר יכולים לבשר לגבי שנה הבאה. כמו גם, עוד פעם, ילדים בכיתה ח' כן יכולים לשחק בט' עד שלושה. אז בהחלט אפשר לקחת את אלה שנולדו מאוחר יותר בשנה, ולאו דווקא את הטובים יותר מכם. אבל זה כבר שיקול מקומי. ראיתי הערה או תודה יורם על השאלה. הייתה שאלה, האם רוב הדברים שהיו בשיחה עכשיו, הם כוונו למדריכים, מדריכות, מאמנים, מאמנות, מורים, מורות, שעובדים בפרויקטים, ולא מי שעובד דווקא בחינוך הגופני, כמורה מן המניין. קודם כל אפשר לקחת טיפים ממה שהיה פה לגבי חינוך גופני, וזאת לא הייתה המטרה. לגבי חינוך גופני, יש, אני יכול להעלות דברים אחרים לגמרי, אני בכלל הייתי מדבר, אם הייתי עושה שיחה על בית ספר יסודי, פחות על הצד המקצועי, יותר לצד הערכי, על אקלים חיובי, פדגוגי להוראה, ודברים שהם אחרים מאשר עשייה מקצועית כזו או אחרת, מיומנות כזו או אחרת, אלא הרבה יותר רחב בתחום של אהבת הספורט, הנאה מהספורט, אקלים חיובי לאימון וכולי. אז עשיתי פה הפרדה, זה לא אומר שבאימון אין אקלים חיובי, ואין צורך במשובים חיוביים וביצירת הנאה. אבל לא התייחסתי די במודע לנושא של העבודה כמורה מול כיתה. סיימנו? רוצים ארוחת צהריים? אוקיי. אז תודה לכולם. ורק לגבי, יש פה אולי עוד שאלה. רק הערה.
כן. מי רצה לומר? אוקיי, אני רק רוצה להוסיף את השידורים הבאים שיש לנו, כדאי לדעת. יום ראשון יהיה כאן גל דובנוב, הוא הרופא של הוועד האולימפי, הוא ידבר על פעילות בשגרת קורונה, על כל מיני המלצות. יום שני מיועד לפקל, יהיה פה יורם מנחם, יום שלישי ל"ג בעומר, יום רביעי עבור כולכם, עבור כולם, עופר מחמל, התפקיד שלו, ותתפלו, מגיע מכיוון אחר לגמרי, הוא איש מחירות, איש שיווק למחירות, יועץ ארגוני, והוא יעזור לכולנו לעבוד בהתמודדות שתהיה לא קלה בקיץ הקרוב, אל מול מנהלים וקובעי מדיניות ברשויות, איך לשווק ואיך לשמר את הספורט בבית הספר, איך לשמור את הפרויקטים המיוחדים, כי אני לא בטוח שתהיה בראש מעייניהם של המורים. זה לגבי יום רביעי, ויום חמישי הבא, אנחנו נתחיל את המיומנויות הספציפיות לזוזו, באחד מהתחומים, כדורסל, אתלטיקה, כדורגל, אנחנו, במהלך השבוע אתם תקבלו פרסומים בנושא. תודה רבה לכולם. תודה רבה ליורם. תודה לך, יורם. והמון בהצלחה. גם לך, אני צריך יום טוב. תודה רבה, ביי, יורם, נתראות. תודה. עומר! לא בעצם עזר ולא נוסמם את הסאווי.